שלום חברים, אני רוצה רק לבקש מכם לפני שנתחיל את הסרטון, בבקשה תיכנסו לערוץ, תירשמו, תעשו הרבה לייקים, אני מבקש, זה חשוב לי מאוד. אוקיי, חזרתי, ועכשיו אני חושב שאני עומד לעשות את האתגר של הדאבל אליקסר. אני אזמין, שמישהו יענה לי, אני אחזור אליכם. ענו לי, אני מתחיל את הקרב. אורי, בפנימיה. אוקיי. כמו שאתם רואים זה אתגר הדאבל אליקסר. אני אשים פה ג'יינט סקלטון. מתחיל עם ארצ'רס וג'יינט ופייר ספיריט. וואו. הוא עשה פה אחלה התקפה. אבל הרסתי לו כמעט את כל ההתקפה בלי בעיה. עכשיו הוא עומד לשים. כן. הם עומדים להתפוצץ. עומד לשים פה. יצאתי פה מה זה טמבל. כן. הוא משחק די טוב. וואו, איזה התקפה. וואו, איזה התקפה. וואו, וואו. אוי, בום. 30 אשכרה 5. אוקיי, הבעניין הזה לקחתי אותו. אני עומד להוריד לו את הג'יינט. נתחיל לתקוף לכיוון הבניין השני. אני שם פה פייר ספיריטס כי הוא יודע שאני כבר נתחיל לתקוף לכיוון הבניין השני. זה שלי. נשים ככה. ככה. הוא שם זאפ. עכשיו, זה היה טעות. או שלא. אני עכשיו עושים ככה. פיירבול. זה היה מבוזבז. תגיע. טוב, בינתיים אנחנו בתיקו, אבל הוא קצת מוביל עליו בדמג'. אני מת. כן. הדארק פרינס ממש לא כל כך עושה את העבודה. ג'י ג'י. אני אחזור אליכם שאני אתחיל בקרב הראשון. אנחנו כאן בקרב הראשון, בואו נראה מה יצא לנו. אני אתחיל עם התקפה של דארק פרינס. אני אשים פה אחד כזה. גיינט סקלטון. בום. אפילו מכה אחת לא נתן. כן. אני ארד לו את הפרינס. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני לא חושב שהדק שלי הכי טוב בעולם. אני עכשיו אשים פה רייג' והוא ישים את זה כמובן.
עושים לו דירקט פרינץ. לא הרס כלום. סקלטון ארמי, הוא הרס לי את הבניין. יש לי תחושה שהוא עומד לנצח. עכשיו הוא ישים ארוז, נראה לי, כן. איזה מפגר הוא יצא פה. שים ולקרי. הוא שם פקה. אני אשים מיני פקה. אני אשים גם ג'אנס, קלטון. דארק פרינס שיהרוג אותו, ואז אני אשים עליו. אוקיי, בינתיים בצד השני הם עושים הרבה דמג' והם הורסים את הבניין. אוקיי, דארק פרינס עשה עבודה טובה. איזה מפגר. הוא שלח ארוז על כלום. עושים פה רייד שאני לא עומד לעזור כאן בשיט. עכשיו הלו, לישי. אני עומד לשים כאן ג'יינט סקלטון. ג'יינט סקלטון וסקלטון ארמי לא עושים כל כך הרבה עבודה. הצילו. הוא שם פקה. נתחה לי. בום. אוקיי, יש לי לעשות בקשר. אוקיי, זה קרוב. אוקיי. איפה היא? אני לשים מיני פקה. פגעתי. הם עומדים לעשות הרבה דמג' ואני עומד עכשיו לשלוח פיירבול. לא שמתי לב, הוא הרס לי את הבניין. אני רוצה, איך קוראים לזה? אני אחזור אליכם. אני רוצה חולצה מדי. אוקיי, מקווה שנהניתם מהסרטון. אני עומד עכשיו לעשות בסיום, לפתוח פרי צ'סט, נראה מה יצא. כן, תודה רבה, מקווה שנהניתם מהסרטון. יאללה ביי.